שלי. קזי, מה קורה? אתה מעלה את זה לסטורי עכשיו, את פולט ואותי? אני שולח את זה עכשיו, תודה לה, נו? לוואטסאפ של המשפחה. לוואטסאפ של המשפחה, כי אם אתה רוצה דרך אגב תמונות של פולט, זה רק דרך הסוכן שלה כבר. נכון. בדיוק. אתה יכול לחזור למקום, ואנחנו כאן עם המנה של פולט, שזה בעצם ממולאים צמחוניים, נכון? נכון, נכון, עם אורז מלא והפלפלים. כן. איך אנחנו מתחילים? קודם נשים שמן. שמן. לטגן את הבצל. זה מנה שהיה שרואה פולט? כן, כל מה שבלי בשר ובלי קמח, אורז. איך אנחנו ממשיכים מכאן פולט? נוסיף את האורז. זה אורז מלא? כן, אורז, אוקיי. אורז מלא זה יותר בריא. אוקיי. אנחנו מבשלים גם בישול. אתה שאני ארבר? כן, בבקשה. גם אוכל בריא וגם... כן, את מקפידה על זונה בריאה בבית? כן. בטח, לא הרבה, רק לתת בישול להתחלה. קורקום? רק לצבע. לצבע, את רוצה לשים פה עוד מים? טיפה, כן. אמא, אמרת גם שאת לא תואמת אף פעם את האוכל שאת מכינה. לא. אז איך את יודעת, תבלינים? אני לא, וזה יוצא בול. בול? לפי עין. איזה כיף. כן. מלח את רוצה שאני אשים? כן. כי האורז הזה הוא שפל, כמו הלבן. נכון, נכון, נכון. את צודקת באלף אחוז. האורז המלא, ובאמת, קצת חסר טעם. אפשר לעשות לכם את השאלון? הרי אמא יודעת הכל. אז פולט, אנחנו שאלנו את אשר כמה שאלות. בואו חלפת לפולט. שאלה ראשונה. מה תמיד תמצאי אצל אשר במקרר? הגבינות, סלמון מעושן. מעניין. שזה, זה נכון? יש בינות. הסלמון מאושן. אתה אמרת שקדים. שקדים. כן, כן. שקדים. מי שקדים עוד? מה המנה היחידה שהוא יודע לעשות? סלט. סוג של? וסנדוויצ'ים. סוג של? גואקמולה. זה סוג של סלט, כן? עם אבוקדו. נכון. ובמה אשר לעולם לא ייגע? באיזה סוג של אוכל? בשר, אני חושב. יפה, כל הכבוד. פגיעה אחת, אז זה כבר. למה, שתיים, למה אתה מלכלך? כל הכבוד. אני ששאלו אותי מה הייתי אמצא במקרר אצלי, אז אני בראש שלי אמרתי, תמיד סיבה להעביר סמרטוט. זה אין לנו סך, סך. אבל העוזר אתי עושה את זה, לא אתה. אתה יודע, זה כזה... תמיד לא מרוצה. זה יותר נקי, ברור. אמא אף פעם לא מרוצה משום ניקיון. יש לנו שמן קנולה, בצל, אורז. פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה, מלח וקצת קורקום. מרק עוף. והפכת מרק עכשיו את שמה? שמתי. שם כבר, אוקיי. אז פה בעצם אמרת להוסיף עגבניות מרוסקות, נכון? נכון. יש לי כאן עגבניות מרוסקות, טריות, מוכנות לבישול, ללא סוכר. אוקיי, יופי. האורז חצי מבושל, את זה נשים בצד, נכון? כן, לא, בוא, אפשר להתחיל למלות. אוקיי. רוצה שאני אעשה את זה? בבקשה. לא עד הסוף, נכון? הוא היה להפעיל שף, מה אכפת לך? לא, זה לתת לו שיתנפח. נכון. יפה, זה אתה יודע. תגיד לי, איך עברה החוויה בגולדסטאר בתור אחד שמעולם לא שיחק כדורגל? הייתה חוויה מעניינת. מי היה איתך בקאסט, בצוות? היה ברלנד, אי אפשר לשכוח אותו, שהוא מדהים. היה יתדגי, איציק זוהר, אנדי רם, שהיה שותף שלי לחדר. שאחד האנשים המדהימים שהכרתי, וחבר לכל החיים, אני אומר. איזה אי, כיף. כן, ללא ספק. ונגעתי גם בכדור הזה פעמיים, בכל הסיפור הזה. יצא לך לגן? כן, לא יודע, לא יותר מדי. בוא נגיד, אותי לא הביאו לכדורגל. הביאו אותך למסביב קצת, לעשות כיף. לסבבה, כן. לסבבה נראה לי יותר. אבל חוויה ללא ספק, אני יכול להגיד. חודש שלם במקסיקו. וואו. אז זה היה בכלל נחמד, כי הכרתי גם את האזור. ידעתי לאן לברוח בלילה. פולט, איך אני בסדר עכשיו? 100%. הכל בסדר? כן. אוקיי. אז הפלפלים שלנו כבר ממולאים, ומה עכשיו, מה אנחנו עושים עכשיו? רוטב. רוטב. פפריקה מתוקה. כן, גם קצת חריף. פפריקה חריפה. כמה נשים? עושים איזה שתי כפות. שתי כפות של רקז עגבניות. כן. גווניות מוכנות לבישול וללא סוכר. מלח לשים בפנים? כן, כן.
וזה הולך לבשל את הפלפלים. כמה שמן? כן. טוב לנו? כן. יופי. כמה זמן בישול? בערך חצי שעה. חצי שעה? בלי לפתוח את ה... בלי חס וחלילה, מי שפתח את האור הזה, יש לו מזל לא טוב עם אור. אסור לפתוח בהם. אסור להרבב חשבתי. אסור לפתוח בהם. אסור להרבב. זה רגע נסד, זה טיסה. שמת? הבישול נעצה. חצי שעה... אסור להרבב אמרו לי, אבל לפתוח לא, אני מפתח. ל-30 דקות. עד שזה הולך המים, אני פותחת לראות עם הפלפל חי. יפה מאוד. טוב, הגיע הזמן הטעימה העברת. אתה מוכן, אדון סקאזי? אני מוכן, כן. בוא תגיע לפה, אני מקווה שבלעודות הטעם שלך קשירות בעקבות היין ששתית. בוא להגיד שלמדתי משהו אחד בתוכנית הזאת. בוא נראה לך פלפלים. זה שאתה מבשל, אתה נהיה שיכור. כן. הופה. אבל אנחנו נחסר לך את העיניים, אתה לא תדע מה של מי. מה אתה חושב? בבקשה. אוקיי. והנה המנה שאנחנו עשינו. אתה מוכן? אני מוכן. אוקיי. בוא. אז זה הראשון. פתח את הפה. זה טעם אחד. אוקיי. אוקיי. וזה השני, פתח את הפה. אני יכול להגיד לך שעשינו פה עבודה טובה מאוד. למדנו את המתכון שאמא נתנה לנו, וזה מאוד קשה. תודה שזה דומה. זה דומה ברמת הדומה ממש, אבל הראשון זה אמא שלי. כל הכבוד, יפה! הייתי בטוח שתיתן? לא. באמת? לא. יפה. הצלחתי? יפה, יפה. זה היין. זה היין, היין עשה את העבודה. סקאזי, היה לי מה זה כיף להערכתכם. באמת, התגלית כאדם חנון רגיל. הכי חנון שיש. עם שם של מחשב. כן, אני לידי אמא שלי, מה אתה רוצה? בולט, היה לי מאוד מאוד כיף. תודה רבה. רבה לך. סקאזי, ואתה מלא בחול, ואתה לא מתקשה. מילה אחת טובה לאמא, אפשר לקבל בו בתוכנית בשידור? מה זה מילה אחת טובה? הרבה מילים טובות לאמא. קודם כל, אמא, אני אוהב אותך הכי הרבה בעולם. תודה. זה דבר שאני מבטיח להביא לך נכד. הנה, זהו, מה זה עכשיו? אני מבטיח למצוא את הילד. זהו, שמחה. ואני הכי נחלב, אני גם כן הכי נחלב עוד משהו. למה לא? אבל קודם כל נכד אחרי זה במולעים. סגור? סגור. ערוץ האוכל, היכנסו לאתר goodies.tv.